אנחנו משחררים בבית המקדש, אתה מוכן? חכה יהודה, אל תלחיץ אותי, אני מנסה להתאמן איך לקשור נעליים, אני רוצה להיות עצמאי. קדימה שמעון, קדימה, תעצמאי, אתה יכול תאמין בעצמך. יוחנן, מה קורה עם אתה מוכן היום למבצע בערב, יוחנן? עוד מעט, כבר. נו, תקנח כבר. אלעזר, איפה אלעזר? אלעזר? רגע, אני מנגב! קדימה. יונתן! טוב, איפה יונתן? יונתן! יוחנן, עוד פעם רצת עם יונתן? לא ראיתי אותו היום. יונתן, שמעון, איפה יונתן? אני לא יודע, למה אתה תקשור. יונתן! יוחנן, אתה נקרא איתך לשירותים? רגע, יונתן! מישהו ראה את יונתן? יונתן חמוד. יונתן, יאללה, תתארגן. היום אני צריך אותך עם החץ והקשת שלימדתי אותך אתמול. קדימה, יש לנו מבצע מאוד חשוב. קדימה, נעליים יופי, אני רואה. קדימה, יאללה, יונתן, קדימה. תזדרז, אנחנו חייבים לצאת. כבר נמשיך. אני לא באה איתך. אתה מפסיד. מה זה? לא בא איתי. יונתן! מה זאת אומרת אתה לא בא איתי? יונתן, קדימה, אנחנו 5 אחים ויש לנו מבצע. נעל את הנעליים, יפה, איפה החרב שלך? יונתן, קדימה, יאללה. אני לא באה איתכם. מה שאתה לא בא איתנו? כן. יונתן, מכבים, יוונים, למי אתה שייך? אליכם. אז קדימה, יאללה. אולי אתה רוצה לשאול אותי למה אני לא באה? הוא כבר יודע למה. יאללה. למה אתה לא בא, יונתן? מה קרה? מה הבעיה? בוא. יש לי ממש כמה דקות להקשיב לך. כי... אני פוחד. יונתן. לא חברים. בואי הנה יונתן, בוא. פוחד? יונתן, ממה אתה פוחד? מה, היה עוד פעם חלום רע בלילה, יונתן? לא, יהודה, לא. אז מה, ממה אתה יש לך לפחוד? תראה. ממי? יונתן, אתה פוחד מהיוונים? כן, אני